הפועל באר שבע נגד מכבי תל אביב. אנחנו מוכנים לפתיחה. אתה רואה, החלק הקדמי של באר שבע מנותק מהקבוצה. פתיחה יפה מאוד של פרץ. ועדיפה גדולה מאוד של מרציאנו. כדור נהדר של אילון אלמוג. זהבי רצה מסירה, אבל אני חושב שההחלטה של אילון אלמוג, אני רואה שברר הוא כבר קם. עדן שמיר כנראה מתח. לא שהוא עשה משהו חוץ מלרוץ עד עכשיו. כן, בררו גם שחקן מגוון, יכול לשחק גם בקישור. בעונה שעברה ברדה השתמש בו גם כבלם כשהיה צריך אותו בלם. בשתי הקבוצות יש שחקנים איכותיים על הספסל, צריך לומר את זה. אנחנו נראה אותם בהמשך. בינתיים ביטון מעלה את הכדור הזה לעבר דוד זאדה, מחליק אותו ברגל, והזדמנות ושער. אילון אלמוג? לא. יונתן כהן. יונתן כהן. התקפה מהירה של מכבי תל אביב. התקפה מהירה כשבאר שבע עוד לא התארגנה בגלל ההחלפה, השינוי של המערך. ומהצד של סטויונוב הגיע לשם דוד זאדה כדי להכניס את הכדור הזה. מה הסגנון שלהם? ראינו את הוא צריך האלה. מישהו יותר דינמי בקישור, שיעיר את הקישור שלו. אדם הכדור הזה פנימה יפה מאוד. הנה הזדמנות! ולמזלו הוא יעשה את השיחה עדיין ב-1-0 ולא ב-2-0. אסף כהן מאשר לנו שאכן אמא של ונו עברם יהודיה. אוקיי. איזה יופי של גול! איזה יופי של גול! אתם צריכים לתת לו את שבריר ההזדמנות הזה. כל כך מהיר בביתה, כל כך מדויק. ערן זהבי על סף ההפסקה, מעלה את מכבי ל-2-0. בורד מכבי בהתקפה הזו. יפה מאוד. והכדור בפנים ל-3-0, וערן זהבי כובש את השני שלו. איזו התקפת בזק. איזה יופי של גול. איזה פתיחה של רובי קין במשחק הרשמי הראשון שלו כמאמן מכבי תל אביב. כדור נקרא על ידי פרץ. אני זה פנימה, כאן אני כמעט בטוח שהיה נבדל. או פנדל, תחליט מה שאתה רוצה. הוא נותן נבדל, למרות שלדעתי לא היה נבדל, יכל להיות פה פנדל. עונשין מ-11 מטר וכרטיס אדום. אבו עבד. כן. כן. 4-0. בדקה 52. קר רוח זהבי בא לכדור הזה, יורה אותו, זורק את מרציאנו לפינה. אני לא זוכר את באר שבע כל כך חלשה הרבה זמן, לא במשחקי אימון, לא במשחקי ליגה. ספורי חוטף וכובש. 4-1. נצל את הטעות האיומה של ספורי. רבי ספורי השער הראשון לשנה הזו. העונה שעברה 8 ושני בישולים. מכבי מניעה את הכדורים כל כך מהר, והנה זה בא לחמישי. ודור פרץ מצטרף לחוגגים. מה אמרתי קודם? חוץ משני השערים, עכשיו זה כבר השלישי, כל התקפה של מכבי תל אביב במחצית השנייה יכלה להסתיים בשער. והעובדה שהוא יכול לשחק גם בימין, גם בשמאל, גם חלוץ, היה שחקן מאוד... אילון אלמוג, נותן את המסירה, יכול היה גם לבנות לשער. אז הנה זה בא מביטון!
הייתה מצוינת. הוא ניסה היום ארבע פעמים, אבל הפעם הוא היה כל כך חופשי, הוא יכול היה לכוון את הכדור שלו, וזה 6-1 עם דן ביטון, שחזר מלודו גורץ לפני ארבע עונות, ומראה שהוא שחקן הרכב במכבי תל אביב. פוקסמן מסתכל בשעון, גם הוא רואה שמסתיימת הדקה ה-90, והוא מחליט לסיים את המשחק. 6-1.